בתולדותיו, למדלת, זה לא היה לששן, כן? ששן הוא אחד מתולדותיו של רחמאל, ולא היה לששן בנים, בנים, בנות, ולששן עבד מצרי ושמו ירחה. אתם זוכרים? כן. ולששן עבד מצרי ושמו ירחה. זה השם שלו. מה הוא עשה? ויתן ששן את ביתו לירחה עבדו, לאישה, ותלד לו את עתאי. מפה הכל מתחיל להתגלגל. ועתאי הוליד את נתן, ונתן הוליד את זבד, וזבד הוליד את כלל, ואפלל הוליד את עובד, ועובד הוליד את יהוא, ויהוא הוליד את עזריה, ועזריה הוליד את חלץ, וחלץ הוליד את אלעשה, ואלעשה הוליד את סיסמאי, וסיסמאי הוליד את שלום, ושלום הוליד את יקמיה, ויקמיה הוליד את אלישמע. עד כאן, עד כאן, תולדותיו של ששן. עד כאן תולדותיו של ששן, שמה? שהיה מזרע ירחמאל, נכון? אומר, מה אנחנו עכשיו, מה אנחנו נלמד מכל הסיפור הזה? מה שאנחנו לומדים מהסיפור הזה, מה שלמדנו בשבוע שעבר. התברר שכשאנחנו מגיעים להישמע, אנחנו מגיעים לאחד מאוד מאוד בעייתי. למה אנחנו מגיעים לאחד מאוד בעייתי? כי אותו אלישמע, ממנו יצא ישמעאל. נכון? שמה הוא עשה? ישמעאל בנתניה, הוא הרג את גדליה בן אחיקם. ואנחנו זכינו ללמוד ברד"ק את כל הסדר הזה. פסוק רב ברד"ק. ושם יש לנו את כל הרשימה, עד שאנחנו מגיעים לאלישמע, אחר כך אלישמע יש נתניה, ואחרי נתניה יש ישמעאל. אני ברד"ק, ברד"ק על פסוק רב. ושם הוא אמר, אם אתה תעשה את כל החשבון הזה, אתה תגיע עד לישמעאל בן נתניה. אם אני קורא בברד"ק כ"ו, ותהי אישה אחרת לירחמאל ושמה עטרה, לפי פשט הפסוק ישראלית הייתה אלא אמר אחרת, לפי שזכר הראשונה, או אפילו תאמר שהייתה פילגש כמו בן אישה אחרת איתה, אבל, סליחה, בן אישה אחרת אתה, אבל מישראל הייתה, ורבותינו דחשו כי גוריה הייתה, לכך הזכיר ושמה עטרה, שלקחה להתעטר בה, כי בת גלולים הייתה, ומכאן אמרו אל תאמן בגר עד 24 דורות, כי 24 דורות מעטרה עד ישמעאל בן נתניה בן אלישמע, שרג גדליה בן אחיקם, ואלו הן, עטרה אונם שמי וכולי וכולי, כל הרשימה, בסדר? אם ירחה אבי איתי שהיה עבד אם קו דלת עד כאן 24 דורות. טוב, עכשיו מה שרציתי היום לעשות זה ללמוד איתכם את הסיפור של גדליה בן אחיקה. למה? כי כל אחד שמע על הצום, אבל מי שמע על הסיפור? והסיפור על גדליה בן אחיקם הוא מופיע מאוד באריכות בנביא ירמיה. וזה מה שקיבלתם. הדף שקיבלתם זה הסיפור. הסיפור, כן, הוא שגדליהו בן אחיקם בן שפן נתמנה להיות מושל מטעם מלך בבל על היהודים שנשארו. כי הוא לא הגלה את כולם.
ואני קורא לכם ממש מתחילת העמוד שקיבלתם. נביא ירמיה פרק מ'. יחף, מעניין, למה זה מופיע בנביא ירמיה, הסיפור של גדליה בן אחיקם? זה הדור שלו, טוב? זה ירמיהו בן אחיקם, הרי ירמיהו היה בחורבן, נכון? יפה. אז הנה בוא תראו. וישובו כל היהודים מכל המקומות אשר נדחו שם, ויבוא ארץ יהודה אל גדליהו המצפתה, ויאספו יין בקיץ הרבה מאוד. בואו נשמע טוב מה כתוב פה. כדאי, רבותיי, כדאי ללמוד תנ"ך. מי שלא לומד תנ"ך, אני לא יודע איך הוא יכול להילחם. אלא יש לו את התנ"ך כנראה בלב. בואו תשמעו טוב. מה כתוב? שאחרי שמלך בבל מינה את גדליהו בן אחיקם להיות המושל, בסדר? במקום שנקרא מצפה, פתאום הרי הרבה יהודים בזמן החורבן, מה קרה? ברחו, התחבאו, היו מפוזרים בכל מיני מקומות נסתרים בארץ. שמעו שגדליה בן אחיקם נתמנה להיות מושל, בהסכמת הבבים, לאט לאט, פתאום ברשתות החברתיות קיבלו הודעה, מי שרוצה יכול לצאת מן החור שלו ויבוא אל גדליה בן אחיקם במצפה. מה? בלי חשש? בלי חשש. לא יהרגו אותו? לא יהרגו אותו. יבוא לגדליה בן אחיקם, וגדליה בן אחיקם נותן חסות. לאט לאט. פתאום התברר שהיו כל מיני יהודים בזמן החורבן, בזמן מלחמה, מה עושים? מתחבאים. יש אנשים שנשארים בממדים הרבה ימים. פתאום, בוא נצא. והתאספו והתקבצו אל גדליה בן אחיקם, ויבוא ארץ יהודה. אל גדליה מצפתה ויאספו, ושמה מתברר שזה הביא יין, זה הביא תאנים, תאנים קוראים לזה קיץ. ידעתם את זה או לא? כל פרי יש שם מיוחד על הקציף שלו. למשל, איך כותבים, איך קוראים לקציף של הזיתים? מסיק. איך קודם, איך קוראים לקטיב של הענבים? מציר. מציר. יש אולפן מתקדמים. מציר. לא היינו שם. לא היינו שם. איך קוראים לקטיב של התמרים? לא. גדיד. קוראים לזה גדיד. לא, הוא היה שם, הוא היה שם. מה אם לא היינו באולפן הזה? הצברים. זהו. לא היית בתאנים. איך קוראים לכתיב של התאנים? קיץ. למה? כי התאנים יוצאות מתי? בקיץ. זה הזמן שכותבים את התאנים, הולכים בשדות, הולכים לטיול. רואים כל מיני תאנים על העצים, איך הילדים, וואי, מתלהבים, וואי, מצאתי תאנה, נכון? אז פתאום כל היהודים האלה, שתבינו את המצב, אני רוצה שתבינו את המצב, כדי להבין את הקטסטרופה שמחכה לנו, אתם צריכים להבין את המצב. המצב הוא שפתאום, אחרי מלחמות נוראיות, שמלך בבל הגיע פעמיים לארץ עם כל הצבא שלו, החריב פה את הכל, שרף את הכל. מתברר שיש עוד יהודים בארץ שמתחבאים בכל מיני חורים. שמעו שגדליה בן אחיקם קיבל מנדט, שהוא מושל רשמי מטעם מלך בבל, ושבסדר, אין כלום, לא מסוכן. אז הם באו, והביאו איתם, כל אחד הביא, זה הביא יין, זה הביא תאנים, מה שהיו נוהגים אז, היה מה לאכול, הרבה מאוד. זאת אומרת, אפשר לחיות.
ויוחנן בן קרח, וכל שריח חיילים אשר בשדה, יוחנן בן קרח הוא היה מפקד בצבא. עכשיו הוא בא, המפקד פתאום הזה, כנראה ברח מן החורבן, הוא בא עם החיילים שנשארו, בסדר? הוא ויוחנן בן קרח וכל שרי החיילים אשר בשדה, התפזרו, התחברו, בגלל הכיבוש של מלך בבל, באו אל גדליהו המצפתה. עכשיו הוא מפקד, הוא אמר לגדליה, כבוד אדוני המושל, אני רוצה לדבר איתך. אמר לו, בבקשה. ויאמרו אליו, לשיחה סודית, בבור של המטכ"ל, היודע תדע כי בעליס, מי זה בעליס? מלך בני עמון, שלח את ישמעאל בן נתניה להכותך נפש. מודיעין. כלומר, אומר לו אותו אדם טוב הזה, יוחנן בן קרח, אומר לגדליה בן אחיקם, אתה יודע שיש לך מתנגדים? אתה יודע? טוב, אף פעם מתנגדים. תמיד יש לכל, מכיר מישהו שהוא מנהיג ואין לו מתנגדים, אם הם לא מתנגדים, הוא לא מנהיג. להכותך נפש. אומר, אבל הוא לא סתם, יש שתי בעיות איתו. בעיה ראשונה, הוא פועל למען האויב. למען האויב. הוא נשלח על ידי בעליס מלך עמון. עכשיו, בני עמון הם לא היו החברים הטובים שלנו. אם אתם זוכרים, בתקופת שאול, נחש, מלך עמון, הוא עשה מצור על עיר שלמה של ישראל, יבש גלעד. בסדר? אני מזכיר לכם מה שכתוב בספר שמואל, לא פה. ואז לא ידעו מה לעשות. הוא אמר, תראו, אין לי בקשות גדולות כדי להפסיק את המצור. מה אני... כל אחד אני מוריד לו עין ימין. אתם נכראי, אני מוריד לו עין ימין, וזה בסדר. החכמים אומרים, לא רק הפשט, הוא התכוון ככה, הוא אמר להם, אתם שם בפנים, יש לכם ספר תורה, נכון? אתם תעבירו אליי את הספר תורה. תראו לי איפה כתוב שלא יבוא המון, המוני ומואבי בעיקר השם, בסדר? ואתם מוחקים את הפסוק הזה. בספר תורה אני רוצה לראות אתם מוחקים, מורידים כל החלק הזה. אמרו, ואם לא נעשה את זה, לא קרה כלום, אני הוריד את כולם. אמרו לו, תקשיבו טוב. אמרו לו נחש. אמרו לו, אנחנו יכולים לשלוח שליחים להודיע על מה שקורה איתנו פה, אף אחד לא בא להציל אותנו. התקשרנו, שאלנו, מישהו יכול לבוא לעזור, אף אחד לא בא. אנחנו יכולים לשלוח שליחים? הוא אמר, אתם יכולים לשלוח. תבינו טוב מה זה אומר. הוא אמר, אין בעיה, אני נותן לכם שבוע ימים. מה זה אומר? הוא ידע שלא יבוא לדעות. הוא ידע שאף אחד לא יבוא. הוא אומר, אין בעיה, אתם רוצים? כן, אנחנו רוצים להודיע לאחים שלנו שאנחנו במצור. אנחנו רוצים להודיע. אולי מישהו אומר, אין בעיה, תשלחו. הוא כל כך ידע מה המצב, שהוא אמר, אין בעיה, תשלחו. ואז הגיעו השליחים האלה. והייתה בכי, כולם התחילו לבכות. מה עושים כשמצב לא טוב, בוכים. זה מאוד עוזר. בקיצור, צריך לבכות. עיר שלמה בישראל, בביזיון הזה, כולם יורידו עין.
בכוונה, לפגום, להשפיל. סיפור הזה כתוב בתנ"ך, חברים. שאול, הוא שומע בלגן, עניינים, רעש, בחדשות, עניינים. הוא אומר, מה קרה? אומר, מה, לא שמעת? לא. נחש, מלך עמון, עשה מצור על יבש גילה, עיר של אלפים של אנשים. ומה קורה? אף אחד לא יכול לעזור לנו. מה אנחנו עושים? בוכי. ואז שאול אמר את הדבר הזה, והוא אמר, אוי ואבוי למי שעכשיו לא יבוא ויתגייס מיד. יבוא איתי למלחמה. אוי ואבוי לו. אז חזרנו למלך בני עמון. מלך בני עמון, הוא ראה מה שבבל עשו לישראל. אבל מה הבעיה? הבבלים האלה ציפשים, השאירו משה ליהודי בארץ. הוא מקבל כל הזמן קרדיט. אז מה הוא עשה? זה דבר מעניין. הוא לקח יהודי, קוראים לו ישמעאל בן נתניה, אמר לה, תגיד לי, זה נראה לך נורמלי שהוא יהיה המושל ולא אתה? נראה לך נורמלי שהוא המנהיג ולא אתה? אתה הרי מזרע המלוכה. כן, הכוונה כמובן של מלך בני עמון מה הייתה? כולם יעבדו את כולם, והוא יבוא ויקח את המקום. זאת הייתה הכוונה שלו. הוא היה פוליטיקאי. הבנתם? אז אומר לו אותו יוחנן בן קרח, מה אומר לו? היום בואו אליו, היודע תדע כי בעליס מלך בני עמון שלח את ישמעאל בן נתניה להכותך נפש, אבל הוא לא מתכוון רק לחלוק עליך, הוא מתכוון להרוג אותך. ולא האמין להם גדליהו בן אחיקם. אתם יודעים למה? כי חכמים אמרו אל תהיה צדיק הרבה. מה זה לא תהיה צדיק הרבה? לא צריכים להיות צדיקים? הרבה, יפה, בדיוק. אל תרבה שיחה עם האישה, אל תהיו צדיקים הרבה. מה זאת אומרת? אדוני, לא הבנתי, אתה מנהיג, כן. אתה, מישהו בא מספר לך דבר כזה, אתה מתעלם? אתה לא יכול להיות מנהיג. כי מנהיג, דבר ראשון, הוא צריך להיות אחד שכל היום באים לספר לו מה שקורה, כולל הלשון הרע. מדהים. זה התפקיד שלו. ויוחנן בן קרח אמר אל גדליהו בספר, במצפה למור. אבל אותו יוחנן בן קרח, כשהוא הבין שגדליה בן אחי גם לא רוצה להתחשב, הוא אמר לו, תשמע, אני מבין אותו. אתה לא רוצה שיגידו שידעת והלכת ויצאת לפעולת מנה. אתה יודע מה? אני רוצה לעשות לך משהו. אני עושה פעולה סודית, אף אחד לא ידע מי ערד אותו. כי הבא להורגך, שכם להורגו. לא רק זה, אתה יודע שיהיו תוצאות מאוד חמורות לזה אם הוא יערוג אותך. יהיו תוצאות מאוד חמורות. ויוחנן בן קרח אמר אל גדליהו בסתר במצפה למור אל חנה ועקה את ישמעאל בן נתניה ואיש לא ידע למה יקה כנפש ומה תהיה התוצאה ונפוצו כל יהודה הנקבצים אליך ועבדה שארית יהודה. אומר לו רק רגע דקה. אתה לא דואג על עצמך, נכון? בסדר. זה לא טוב, אתה לא דואג לעצמך. אבל אני רוצה להסביר לך, אתה לא אדם פרטי. אתה גדליה בן אחיקם, אתה לא אדם פרטי. אתה קיבלת מנדט כדי לנהל את החיים של היהודים כאן. קיבלת את המנדט. עכשיו ברוך השם,
פתאום התחילו לצוץ מכל מיני חורים בארץ, כל מיני יהודים הגיעו, מתחילים לחזור לחיות פה. ומה אתה עושה? אתה רוצה להתעלם מן הסכנה הזאת? אתה יודע מה תהיה התוצאה? אני אגיד לך מה תהיה התוצאה. חלס. המצב בארץ, זהו, לא יישאר פה אדם אחד חי, מעם ישראל. ויאמר גדליה בן אחי קרמל יוחנן בן קרח, אל תעשה את הדבר הזה, כי שקר אתה דובר אל ישמעאל. הופה. טוב, אנחנו נראה בהמשך. גדליה בן אחי גם סירב להאמין או לקבל את מה שיוחנן בן קרח הציע לו. נגמר הסיפור. והיה בחודש השביעי, בא ישמעאל בן נתניה בן אלישמע מזרע המלוכה. הנה, יש לו קייז מזרע המלוכה. מי זה גדליה בן אחיקם הזה בכלל? מזרע המלוכה ורבי המלך. עם אנשים חשובים, רבי מלשון חשובים. ועשרה אנשים איתו על גדליה בן אחיקם המשפטה, ויאכלו שם לחם ירדה במצפה. תעודה, אוכלים ביחד, עניינים. חברים, ברור חברים. ויקום ישמעאל בן נתניה ועשרת האנשים אשר היו איתו, ויקו את גדליה בן אחיקם בן שפן בחרב, וימת אותו. מי? גדליה בן אחיקם עשה וידו הריגה. ישמעאל בן נתניה, אחרי שהרגו, הרגו, הוא ישמעאל בן נתניה אמר, אולי הוא עדיין לא מת, הלך, בדק שהוא מת, והיכה אותו עוד פעם כדי להיות בטוח שגדליה בן אחיקם ימות, לא יישאר בחיים. הרב, מהקיץ, חודש השביעי וניסן, זה הרבה זמן. הם באו עליו בקיץ, והיכו אותו... היה זמן להתכונן. היה זמן להתכונן, היה זמן להגיב. נכון, אנחנו, לפי מה שכתוב פה, המפרשים אומרים שזה היה בראש חודש תשרי, אבל למה לא קבוע זה את הצום בראש חודש תשרי? כי זה יום טוב. והיה מת אותו, אשר הפקיד מלך בבל בארץ, ואת כל היהודים אשר היו איתו, את גדליה במצווה, ואת הכזים אשר נמצאו שם, הרגו את כל היהודים שהיו איתו, גם כל הבבלים, את אנשי המלחמה, היכה ישמעאל. ויהי ביום השני להמית את גדליהו, ואיש לא ידע. למה? כי לא נשאר אף אחד בחיים. אז אף אחד לא יכול לספר מה שקרה. ישמעאל בן נתניה דאג שלא יישארו עדים. בסדר? אוקיי. אז אף אחד לא ידע. ויבואו אנשים משכם, משילו ומשומרון, 80 איש, מגולחי זקן וקרועי בגדים ומתגודדים. מה הכוונה? יש כמה הסברים מזה 80 אנשים האלה. יש אומרים שהם באו לירושלים לראות את החורבן, והם היו באבלות. יש אומרים ככה. ומנחה ולבונה בידם להביא בית אדוני. כולם מתפלים אגב, כאילו הם לא יודעים, הם שמעו שהייתה מלחמה שהבא, אבל חשוב שעדיין בית המקדש קיים, לפי מה שכתוב פה, כי הם הביאו איתם משהו להקריב בבית המקדש. ויצא ישמעאל בן נתניה לקראתם מן המצפה, הולך הלוך ובוכה, ויהי כפגוש אותם, ויאמר אליהם, בואו אל גדליה ובן אחיקם. הוא אומר, מה קרה? מה קרה לכם? בואו, אחים יקרים. מה, באתם? אתם לא יודעים מה שקרה בירושלים. אתם לא יודעים מה שהיה. היה חורבן נורא. אבל אל תדאגו, יש פה אדם טוב. גדליהו בן אחיקם, בואו אליו. הוא אומר, כן? בזמן הרג אותו. תיאטרון שלם. ויהי כבואם אל תוך העיר, וישחתם ישמעאל בן נתניה אל תוך הבור.
הוא אוהב לשחוט אנשים. אחד שאוהב לשחוט אנשים, יהודי בעיקר. וישחטם ישמעאל בנתניה אל תוך הבור. למה? הוא לא רצה שיגלו מה שקרה. הוא ואנשים אשר איתו, ועשר אנשים נמצאו בם. ויאמרו אל ישמעאל, ובתוכם נשארו עוד עשרה, ראו, הוא הורג, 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 שוחט, הורג, שוחט. ויאמרו אל ישמעאל, אל תמיתנו, כי יש לנו מטמונים בשדה, חיטים ושעורים ושמן ודבש. הוא אומר, מה, חבל, אנחנו יודעים, איפה יש כל מיני אוצרות. למה תהרוג אותנו? ויחדל ולא המיתם בתוך החן. והבור אשר השליך שם ישמעאל את כל פגרי האנשים אשר איתה ביד גדליו, הוא אשר עשה מלך הסם מפני בעשה מלך ישראל, היו ביניהם מלחמה. ואז באותו זמן, אותו מלך עשה, שהיה צדיק, הוא עשה בור גדול מאוד, כנראה כדי לצוף מים, מפני המלחמת אחים, שהייתה עם מלך שהיה במלכות ישראל, וקראו לו באשה. כן? מה השתמש בזה הבור? במה הוא השתמש? אותו מילא ישמעאל בנתניהו חללים. הבור הענק הזה הוא מילא אותו באנשים שהוא שחט אותם. הוא בא, לא? הוא נזרע מלוכה, תזכרו. וישמעאל את כל שריתם אשר במצפן, את בנות המלך ואת כל העם הנשארים במצפה אשר הבקים נבוזרדן רב טבחים את גדליהו בן אחיקם, וישבם, לקח אותם שבי, ישמעאל בן נתניה ולך, וילך לעבוד אל בני אמון, חזר למלך בן אמון, נראה, תודה רבה, גמרתי את המלאכה, זהו, אין לך מה לדאוג יותר. חסל שחסלה שארית ישראל, לא נשאר גור בנחמה לדעות. וישמע יוחנן בן קריה וכל שרי החיילים אשר איתו את כל הרע אשר עשה ישמעאל בנתניה, ויקחו את כל האנשים וילכו להילחם עם ישמעאל בנתניה, וימצאו אותו אל מים רבים אשר בגבעון, ויכירות כל העם אשר את ישמעאל, שכל אלה שהיו עם ישמעאל, כן? והיא קירות כל העם אשר את ישמעאל, את יוחנן בן קריה, ואת כל שרי החיילים אשר איתו, וישמחו, פתאום, כל אלה שהיו עם ישמעאל, בן נתניה, ראו את יוחנן בן קריה, או, הנה הגואל, שמחו, ויסובו כל העם אשר, שווה ישמעאל בן המצפה, סליחה, בן ישמעאל, אשר שווה ישמעאל מן המצפה, וישובו וילכו אל יוחנן בן קריה. פתאום, כן, כל השבועים האלה, שישמעאל לקח, אז ראו את המוראי, אנחנו יכולים לברוח, ברחו, והגיעו ליוחנן בן קריה. וישמעאל בן נתניה נמלט בשמונה אנשים, זה מה שנשאר איתו, מפני יוחנן, וילך אל בני עמון. ויקח יוחנן בן קריה וכל שרי החיילים אשר איתו, כל שריתם אשר השיב מת ישמעאל בן נתניה, מן המספר, אחר יקרא את גדליה בן אחיקם, גברים, אנשי המלחמה, ונשים, בתר וזריזים, אשר השיב מגבעון. כלומר, לקחו חזרה את כל השבועים, יוחנן בן קריה, שחרר את השבועים, שישמעאל בן נתניה לקח. כמה נשארו עם אותו ישמעאל בן נתניה? שמונה אנשים. וילכו וישבו בגרות כמעם, אשר אצל בית לחם, ללכת לבוא מצרים. והבינו שהמצב לא טוב. למה? הבינו שבאותו רגע שמלך בבל ישמע על הטבח שהיה, אז בטח שהוא לא ישיר את אף אחד להישאר, לא ייתן לאף אחד להישאר כאן.
מפני הכסדים, כי יראו מפניהם, כי היכה ישמעאל בן נתניה את גדליהו בן אחיקם, אשר הפקיד מלך בבל בארץ. אמרו, עכשיו אין לנו סיכוי. אז אמרו, יאללה, בוא נברח. לאן נברח? למצרים. ויגשו כל שרי החיילים ויוחנן בן קריה וזמניה בן הושעיה וכל העם מקטון ועד גדול. למי באו? ויאמרו אל ירמיהו הנביא, תיפול נא תחינתנו לפניך ויתפלל בעדנו אל אדוני אלוהיך בעד כל השארית. כן, הם באו לירמיהו, אמרו, מה עושים? לא יודע מה שקרה? סיפרו לו את כל מה שקרה. מה עושים? ירמיה, תתפלל. לא, לא הכל. כן, לא. והתפלל בדנו על השם אלוקיך בעד כל השארית. עזוב, כי נשארנו מעט מהרבה כאשר עיניך רואות אותנו. ויגד לנו, נקרא לכם את המשך, ויגד לנו אדוני אלוהיך את הדרך אשר נלך בה ואת הדבר אשר נעשה. ויאמר עליהם ירמיה הנביא, שמעתי הנני מתפלל לאדוני אלוהיכם כדבריכם, והיה כל הדבר אשר יענה אדוני אתכם אגיד לכם, לא אמנע מכם דבר. והם אמרו אל ירמיהו, יהיה אדוני בנו לעד אמת ונאמן, אם לא ככל הדבר אשר נתבע אדוני אלוהיך אלינו כנעשה. אז הם ביקשו מירמיה, לדבר עם השם. אתה לא יודע מה לעשות, אנחנו לא יודעים. אז אמר ירמיה, אני אשאל, ואני אגיד לכם מה השם אומר. אמרו לו, מה שהשם יגיד לנו לעשות, נעשה. ומה אמרו ירמיה, יהיה אדוני בנו לעד אמת ונאמן, אם לא ככל הדבר, אשר ישלחך אדוני אלוהיך אלינו, כנעשה. אם טוב ואם רע, בכל אדוני אלוהינו, אשר אנו, אנחנו שולחים אותך אליו נשמע, למען אשר ייטב לנו, כי נשמע בקול אדוני אלוהינו. ויהי מקץ עשרת ימים, ויהי דבר אדוני אל ירמיהו. ויקרא אל יוחנן בן קריח ואל כל שרי החיילים אשר איתו, ולכל העם, למקרתון והגדול, ויאמר עליהם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אשר שלחתם אותי אליו, להפיל תחינתכם לפניו. בואו תשמעו מה הוא אמר. אם שוב תשבו בארץ הזאת ובניתי אתכם ולא אירות, ונתתי אתכם ולא אתכם, כי ניחמתי אל הרע אשר עשיתי לכם. אל תראו מפני מלך בבל אשר אתם יראים מפניו, אל תראו ממנו נאום אדוני, כי איתכם אני להושיע אתכם ולהציל אתכם מידו. מה התשובה? שרו פה. ומה עם מלך בבל? אומר השם, אני אשמור עליכם. דורש קצת אמונה, נכון? טוב, זה מה שהוא אמרו. זה מה שהם שמעו. הם אמרו שהם ישמעו מה שהוא אמר. בסדר? אז מה התשובה? ואתן לכם הרחמים, וריחם אתכם, ואשיב אתכם על אדמתכם. ואם אומרים אתם, לא נשב בארץ הזאת, לויתי שמוע בכל אדוני אתם לאמור, לא, כי ארץ מצרים נבוא, אשר לא נראה מלחמה, וכל שופר לא נשמע, וללחם לא נראה, ושם נשב. אז השם כבר מראש אומר לירמיהו, תדע לך מה הם הולכים להגיד לך. הם התחייבו לשמוע בכל השם. נכון אומר? עד נאמן. השם אומר להם, תשארו פה. אומר הקדוש ברוך הוא למלך, לנביא, הם יגידו לך, לא, לא, אנחנו הולכים למצרים. למה? כי שם מקום בטוח. אין יותר בטוח ממצרים. אין יותר. ברור, ולמה? ברור שהם פוחדים. אבל אם הקדוש ברוך הוא מבטיח, למי אתה צריך להקשיב? לפחד שלך או למה שהשם מבטיח? הם יודעים שהקדוש ברוך הוא. בוודאי, כי הם מינו, הם ביקשו מירמיהו, בשאלה טובה, הם ביקשו מירמיהו, אתה תדבר עם השם. לקח 10 ימים, בשור השם אמר לירמיה. אז ירמיה בא ומספר להם, ואתה לכן שימו דבר אדוני שירית יהודה,
כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אם אתם צום כסימון פניכם לבוא מצרים ובאתם לגור שם, אם אתם תברחו למצרים והייתה החרב אשר אתם יראים ממנה שם תשיג אתכם בארץ מצרים, והרב אשר אתם דואגים ממנו שם ידבק אחריכם מצרים ושם תמותו. מעניין, נכון? אתם מפחדים, חיים אמר, מפחדים מן החרב, מפחדים מן הרב. לכן אומר, אנחנו לא נשארים פה. למה? כי עכשיו זה קטסטרופה, אחרי מה שקרה עם מגיע ומחיקה. אומר הקדוש ברוך הוא, דרך הנביא, תדעו לכם, ממה שאתם מפחדים, אם תברחו לחוץ לארץ, שם זה יקרה לכם. והיו כל אנשים אשר שמו את פניהם לבוא מצרים לגור שם, ימותו בחרב, ברעב ובדבר, ולא יהיה להם שריד ופליט מפני הרעה אשר אני מביא עליהם. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, כאשר ניתח אפי וחמתי על יושבי ירושלים, כן, ציתח חמתי עליכם בבואכם מצרים, ויתם לעלה ולשמה ולכללה ולחרבה, ולא תראו עד את המקום הזה. דיבר אדוני עליכם שארית יהודה, אל תבואו מצרים. וואו. אל תברחו לחוץ לארץ. ידוע תדע כי יעיד אותי בכם היום, כי התעתם בנפשותיכם, כי אתם שלחתם אותי אל אדוני אלוהיכם, נמור יתפלל בעדינו אל אדוני אלוהינו, ככל אשר יאמר אדוני אלוהינו, כן, אגד לנו ועשינו. הרי אתם ביקשתם ממני לשאול את השם, אז עשיתי את זה, ושאלתי אותו, וזה התשובה שלו. ואגיד לכם היום, ולא שמעתם בקול אדוני אלוהיכם, ולכל אשר שלחני עליכם. ואתה ידוע תדעו כי בחרב ברעב ובדבר תמותו במקום אשר חפצתם לבוא לגור שם. זהו. זה מפורט כפרשת הקללות. כן. ולמרות זאת, בדיוק. כידוע, למרות זאת הם ירדו למצרים, ברחו למצרים, וכל מה שהשם אמר, קרה. סליחה, אחרי שאתה סיפרת על הרב שהיה בבית הכנסת, מה הקשר? עכשיו, הקשר. הקשר עם מה שסיפרתי על תולדות ירחמיאל בן... לא, לא, שאול. כן. לא, הקשר זה בגלל שמדובר בבני עמון. כן, רציתי להגיד שיש לנו אויב. כן, העיר הבירה שלו זה רבת עמון. זה הקשר. והאויב הזה, הוא תמיד אומר שהוא חבר. רק מתחת לשטיח, זה? עכשיו הבנת. הבנתם? אז הם חטפו את יהויהו איתם? מה? הם חטפו את יהויהו? זה השאלה הגדולה, אתה שמעת שהוא ירד. אז שמעתי שחטפו, אבל גם שמעתי שאולי גם הרגות. זהו, אז באמת, מה קורה עם ירמיה באינטר, סיפור של עצמו מהיר? זה לא, אולי אנחנו נגיע לזה, מה קרה איתו? הוא הלך איתם למצרים, לכאורה, ירד איתם למצרים, כי הוא לא יכול להישאר לבד פה. ואז מה קרה שמה, אז שלום אומר שהוא שמה שהרגו אותו, לא ברור מה היה סופו של הנביא ירמיה, הנביא יחזקאל אנחנו כן יודעים. מה אנחנו יודעים? הוא ירד עם הגולים לבבל. אבל מה סופו של הנביא ירמיה? פה אנחנו ברגע, בצומת, שבו הנביא ירמיה אומר, אל תלכו למצרים. זה לא גיבי שהוא יחד איתם, הוא יעדיף להיות לבד בארץ ישראל, ולא הוא יכול לעלות שם. לא, הוא רוצה להשאיר אותם לבד. הוא רוצה להשאיר אותם לבד. הוא עם היהודי. אבל זה נבואה שלו. מה? נבואה שלו. זה נכון, אתה צודק. זה לא. יש לו אישה. אתה רואה את עצמך חי לבד. קשה, אבל זה נביא, אבל זה לא קשה, מה זה שאלה, שאלה מה, מה, בסדר, בואו. נגד הנבואה. לא, אבל נביא. אני באמת, זה דבר, אתה צודק, דבר שדורש עיון,
אני לא התכוונתי עכשיו להיכנס לסוגיה הזאת, מה קורה עם נערים, אם אתם רוצים אנחנו פעם נדבר. מה שרציתי להביא לכם, כי סך הכל בואו נחזור עכשיו לספר דברי הימים. אז מה קרה? הרי אנחנו למדנו עכשיו שהוא מזרע המלוכה, נכון? אותו ישמעאל בן נתניה, נכון? הוא מזרע המלוכה. כן, עם בעיה אחת. הרי ככה שכנעו אותו, כאילו שכנעו אותו, או מלך בני עמון הצליח להגיד לו, תגידי, הוא לוקח ממך את, ה, את, ה, את הג'וב. מה אתה גדליה מנחי כאן פתאום מנהיג את ישראל? עכשיו תבינו טוב. לפי תחילת הסיפור, אם לא היו עובדים גדליה מנחי כאן, היישוב היהודי בארץ היה חוזר להיות תוסס, מצליח, ועד כדי כך יכול להיות שהגולים מבבל, לאט לאט היו אומרים, שמעתם? נשארו אנשים בארץ? מה אנחנו עושים פה? הבנתם? וזה בדיוק מה שיוחנן בן קרח אמר לגדליה בן עקיבא. אז יוחנן בן קרח אומר, אבל תשמע, זה לא קשור רק אליך. תבין פה עתיד. של היישוב היהודי בארץ, הוא תלוי בזה. מה אתה מתעלם מהעזרות שנותנים לך? טוב, יש טענות כלפי גדליה בן אחיתוב, שחכמים אמרו שהוא טעה. הוא היה צריך לשמוע ולהקשיב, ולהיזהר, ולחשוש מפני הדברים, כי האדם שהוא מנהיג, הוא לא יכול להתעלם מדברים כאלה. תשמע, אני לא שומע, אני כל היום בית המדרש, לא שומע לשון הרע. זה טוב, בשני אחד, אתה לא מנהל את החיים של האנשים. כי אם אתה מנהל את החיים של האנשים אחרים, אתה צריך לדעת הכל. כשאני אומר הכל, זה יותר ממה שאתה רוצה. הכל אתה צריך לדעת. טוב, בקיצור, זה נגמר לא טוב. עכשיו, מה הסיפור? הסיפור הוא, למה בדברי הימים מספרים לנו את כל העניין הזה שפתאום אותו ירחמיאל לקח אישה גויה, פתאום עם אחד מן הצאצאים שלו נתן את ביתו לעבד מצרי, שאגב אסור לשחרר, אסור להתחתן איתו עד שלושה דורות, גם אם הוא משתחרר. כדי להגיד לנו שזה בדיוק הבעיה. מה הבעיה? זרע המלוכה, אבל הוא לא יקטור על הנפיות של זרע המלוכה. בדרך יש כבר פגמים שנכנסים. אז כשאתה מנסה לבוא לטעון שמגיע לך משהו שאתה לא נקי, אז הכל הופך מתהפך לרועץ. אם באמת ישמעאל בן מתניה היה יוצא מזרע המלוכה, כי ירחמיאל, מה הוא אמר? אני הבכור. מה פתאום המלוכה עוברת דרך בן יותר צעיר מחצרון? מה פתאום? כן, אתה שולחה דבר אחד, וזה דבר שכבר ראינו כמה פעמים. אתם בשלשלת הזאת, אתם נקפתם? אתם הוכחתם, אתה בכור, אבל אתה כבכור. דאגת שכל הצאצאים שלך יקפידו על הייחוס? תראה מה נכנס בייחוס שלך. גויה פתאום נכנסת בסיפור, התגיירה, נגיד. אבל לקחת אותה כאישה, למה? כי יפה, כי הבת של מלאכים, נכנסת. אחר כך אתה מכניס עבד, ואתה רוצה עכשיו לבוא לטעון, תדע לך, שלעתיד לבוא, אחרי 24 דורות, יבוא אדם אחד שהוא ישמעאל בן מתניה, והוא ינהג ההפך ממלך. מה תפקיד המלך? לשמור על עמו, לדאוג לעתידו. ומה הוא יעשה, זה שיצא ממך? הוא יטבח את כולם. יגרום לחיסול שארית הפלטה בארץ, יביא את האנשים למצב הכי נורא והכי קשה שיכול להיות,
שבסוף ילכו למצרים בניגוד למה שהקדוש ברוך הוא אמר. כל זה זה מישהו שיצא ממך. אז אדם צריך להבין, הטענות כשאדם הוא צריך לחשוב על התוצאות של מעשיו, מה יכול לגרום, מה יכול לצאת מזה. ולפעמים אדם בא עם איזושהי טענה, בוא נבדוק, בוא נדקדק, כי עניין של מלכות זה לא עניין קטן. זה מי שהמלך, אדם שמרגיש את עצמו שכאילו הוא מזרע מלוכה, ויש לו את הגנים המתאימים לזה, אם הוא לא נקי, הוא יעשה. כל מה שמלך צריך לעשות לטובת עמו, הוא יעשה אותו אחד פגום, כל רע שאפשר לעשות לעמו. זה התוצאה של מה שהיה לנו עם גרגע ומתפה. אבל יש לנו מקרא הפוך. יש לנו מקרא הפוך, מה הוא? שלא רצה שיהיו ילדים, כן, כי הוא נראה שהוא... נכון, נכון, לא עניין שלך, נכון.